איך להיכנס פנימה יותר. אחד, למה אני מרגישה את הלחץ? שתיים, למה אני חושבת שלחץ זה רע? שלוש... אני לא חושבת שזה רע, אבל אני מנסה ללמוד. את לא חושבת שזה רע? אז למה לשנות? אני לא אכפת לי להזיז את היד. נגיד שאת מרגישה לחץ. אז אני מזיזה. ואת חושבת שלחץ זה טוב. היית מזיזה את היד? כן, כי יש משהו שמכריח אותי להזיז. מה מכריח? את בחרת להזיז את היד? אני לא יכולה להתנגד. מה אני שאלתי? אם אני בחר. כן. תראה, אם היית אומרת, ישבתי ומישהו תפס אותי ודחף אותי, לא היינו שלא הייתה שאלה, נכון? כן. את באמת מרגישה שמישהו דחף אותך, כאילו על אמת, אם עכשיו את הולכת ברחוב, מישהו בא, דוחף אותך. מאבד את השיווי משקל, אחד שם לחגל, השני דוחף אותך, את נופלת. את חושבת שאת בחרת את זה? לא. עכשיו אם את יושבת, ואת מזיזה את היד, את באמת חובה, כאילו מי, כאילו הלך ברחוב, מישהו דחף אותך, הפיל אותך? מה? ולמה כמעט, אבל זה לא אותו דבר. זאת אומרת, לא, אבל אף אחד לא דחף אותי, אני רציתי, יכולה להשאיר לי, לא, אני רוצה דווקא את עד פה, נכון? אבל היה לי כוח להתנגד. כלומר, אני כוח יכולה לחשק. אני לא יכולה להתנגד. וברחוב שמישהו דוחף אותך? אני אנסה להתנגד. את יכולה? לא יודעת, תלוי במכה. את מנסה, את מבינה מה אני אומר? את לא באמת חובה את זה אותו דבר. את באמת לא, ברחוב, כשאת הולכת מישהו דוחף אותך, אם עכשיו מישהו תופס לך את היד ומושך לך את היד, לא יכולה להתנגד, אני יודע מה, היית אומרת, אין, לא בחירה שלי. אבל אם את מזיזה את היד, אם נגיד את שמה את היד פה, מישהו תופס לך את היד ומושך לך אותה. זה חוויה אחת. כמעט ככה. זאת באמת האמת. כמעט. מתי את לא יכולה שתפסו לך את היד ומשכו לך אותה? לא, את פשוט לא זוכרת מה זה נקרא להרגיש שזה בלי בחירה. נגיד אני יושבת ולא זזה. למה כמעט? אני מרגישה שאין לי כוח, לא, אני חייבת לזוז. משהו כאילו מכריח אותי מבפנים. מה זה מבפנים? מבפנים של מי? שלי. אז למה את אומרת שזה מישהו אחר? זה את. אז אני שניים. גם רוצה לזוז וגם לא. היא מנסה להבין דבר אחד, כי אפשר את השיחה הזאת לקחת לכל מיני זוויות. אני חשבתי שהיא מנסה משהו שם. את מנסה להבין, היא מנסה להבין דבר אחד. מאיפה בא הדחף הזה להזיז את היד? בלי קשר ללמה אני חושבת שזה רע, בלי קשר ללמה אני רוצה להרגיש טוב ולא רע. למה בכלל, כאילו, עולה הרצון הזה לפני, למה אני חושבת שזה טוב או רע, ולמה אני רוצה להרגיש טוב או רע. נכון? את מנסה להבין כשאת יושבת, איפה פתאום בא הרצון הזה, תקשיבי, תזיז את היד. נכון? אז מה אני מנסה לחשוב? בואי תנסה להתבונן. היה תחושת מתח. אם אני לא מזיזה. איזה מתח? של מה? כאילו משהו מכריח להזיז. לא, אל תחזרי לי הפעם מה שכבר דיברנו. מה התחושה? תנסי לחדד את התחושה. מתח. למה זה דומה תחושת המתח הזאת? כמו נגיד שמגרד לך, ואתה חייב לגרד. את עכשיו, תחשבי שאני מדברת עם רובוט. אל תנסי לקבל ממני אמפתיה. כאילו אני שואל אותך שאלה. את אומרת, נכון שגם אתה כזה, אז בוא תבין אותי. לא, תחשבי שמדברת עם רובוט, הוא שמגרד לו לא חייב לגרד. אוקיי? מה זה נכון? טוב, תראה, גם אתה אני מגרד לך, אתה חייב לגרד, לא, לא. אוקיי. ותחשבי שמדברת עם רובוט, בסדר? כאילו אובייקטיבי, לא, אבל גם אתה כזה תבין אותי. לא, לא, תסבירי את עצמך, הוא לא מבין כלום. למעשה עוד אני תחושת גירוד, מאוד חזקה, אני יכולה לחכות דקה, שתיים, שלוש, זה כואב, הוא יישאר פה ויחתך. אפילו מסור, הוא לא יזוז. כי אם לא תדחוף אותו, הוא לא יזוז. אין לו הזדהות. אולי אין לו הזדהות. אולי יש לו הזדהות מלאה אם הוא שרוצה לחתוך אותו. אולי יש לו הזדהות מלאה, אומר, אם זה מה שהמציאות רוצה, אני לא מתנדל. זה יכול להיות. למה את חושבת שהדוממים דוממים? כי הם פשוט דוממים, אין להם רצון שמתנגד למציאות. טוב, עכשיו בואי נחזור אלייך. עכשיו את יושבת, בואי תתארי את התחושה.
ואני לא זז, אני דקה, שתיים, שלוש, את מנסה לא לזוז או שאת פשוט לא זזה כי את עושה משהו? מה שקורה לי שאני מודעת לעצמי, אז אני לא זזה. את מנסה לא לזוז או שבמקרה את לא זזה כי את מרוכזת במשהו? כי אני מרוכזת בלהתבונן. כי אם אתה מנסה לא לזוז, זה גם כן לזוז. אתה כאילו, אתה סורי לזוז, סורי לזוז, סורי לזוז. גם כן זוזה. לא, אני שמתי לב שאם אני, נגיד, מודעת לעצמי באותו רגע, אז אני אין לי זוזה. אני לא זזה. את כאילו מרוכזת במשהו. ואני מתבוננת. ואז מה את מרגישה? מה זה הלחץ הזה שאת מרגישה? ואז כאילו משהו בתוכי כבר לא יכול לא לזוז. לא יכול, למה? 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 אני לא יודעת, זה מה שקורה. ואתה אומר, בואי תעשי ניסוי. בואי תעשי ניסוי שאת לא זזה, נגיד. וכשתרגישי שאת לא יכולה, תגידי, אני חייבת לבדוק למה. אל תזוזי. אבל מה קורה? פתאום אני מאבדת מודעות ואז אני זזה אם אני רוצה לא לזוז. אז פתאום אני מאבדת מודעות. לא, ככה זה מה שקורה. רגע, רגע. אם אני לא מודעת, אני מתחילה לזוז וכבר אני לא... ואז כבר אין שום... את אומרת, אני פתאום מאבדת מודעות, נכון? זה בבחירה שלך אם נאבד את המודעות או לא? לא. כי אם לא, אז גם אף פעם את לא בוחרת אם להיות במודעות או לא. אם את לא בוחרת אם לאבד את המודעות, אז גם לא בוחרת מתי להתחיל את המודעות. נכון לי. ויש לי תחושה שאני כן בוחרת מודעות. למה? את יכולה להגיד שגם זה אין לך בחירה. אבל מי גורם לך לרצות להתבונן? השכל שלי, עכשיו אני אולי כדאי לי להבין. ולמה פתאום את מפסיקה להיות במודעות? תראה, מה האמת? מה האמת? מה האמת? זאת אומרת, זה את היד, את רוצה או שזה מישהו אחר דוחף? כאילו, את יכולה להתנגד או לא? זאת השאלה. אני בחווה שלי לא יכולה להתנגד. אבל תנסי להיות ישרה וכנה. אם עכשיו לוקחים אש ושורפים אותך, את יכולה להתנגד לזה? שאלה. לוקחים אש, שורפים. יישרף הגוף? יישרף הגוף? כן. אוקיי, את תרצי שיישרף הגוף? לא. את תנסי לברוח? כן. אם את קשורה? אני לא יכולה. יפה. עכשיו, אם קושרים אותך ושורפים אותך, את 100% חובה חוסר בחירה. למה? כי את 100% לא רוצה את זה. לא 100%, אבל את כאילו המון מאוד כמעט לא רוצה את זה. ואת גם מאוד מנסה להימלט מזה, ואת ממש לא מצליחה, וממש קורה הפוך מה שאת רוצה. זה כאילו חוויה של חוסר בחירה מוחלטת, שאת בטוחה שאת לא רוצה את זה. את ממש מנסה להתנגד. ובכל זאת זה לא מצליח לך. אמת? זה נקרא חוסר בחירה. עכשיו, כשמזיזה את היד, את באמת חווה את אותו חוסר בחירה, את באמת כאילו, ממש חווה שמישהו תופס לך, כאילו ממש חווה מישהו תופס לך ומזיז אותה? לא, אני זזה, אני מאבדת ערנות, כאילו. יש לי שאלה, יש לי שאלה. אם עכשיו מישהו תופס לך רק, מזיז אותה. מה היית אומרת? מישהו הזיז לי את היד, לא, אבל מה את אומרת? מישהו הזיז לי את היד. עכשיו, למה כשזה קורה כשאת יושבת, את אומרת, אני הוזזתי את היד. למה את אומרת מישהו, למה את זאת אומרת מישהו, את אומרת אני. מבינה את השאלה? כן. ככה זה נראה לי, אבל אולי זה לא נכון. לא, רגע, תחכי, השאלה היא מה האמת, כי אם את באמת חובה, אם את באמת מזיזה את היד, את חובה שזה מישהו הזיז לך את היד, אז למה בכלל כאילו את חושבת שאת הזזת היד? כאילו, ברור שמישהו הזיז לך את היד. איפה מתבלבל לך המחשבה של את, אני הזזתי ולא מישהו? זה נראה כאילו מישהו הכריח אותי להזיז. ככה זה נראה לי. בגלל שאני חושבת שזה אני. אם מישהו תופס לך את היד, אני מזיז אותה. את תגידי מישהו הכריח אותי? לא, זה תגידי מישהו הזיז. יפה. אז מה פה, מה ההבדל? כי את חובה הבדל, את אומרת הבדל. פה את אומרת, מישהו תפס לי את היד והזיז אותה. מישהו דחף אותי. לא מישהו הכריח אותי ליפול. מישהו דחף אותי, מישהו הפיל אותי. עכשיו, נגיד דוגמה, את לא אומרת, מישהו דחף אותי, הרגשתי שאני לא יכולה להתנגד לנפילה, והייתי חייבת ליפול, אז נפלתי. למה? יכולת לא ליפול? נפל, דחפו אותך. אבל פה את אומרת, לא. מישהו דחף אותי, וראיתי, וניסיתי להתנגד לו, לא ליפול, ולא הצלחתי, ובסוף, טוב, אז נפלתי את עצמי. אבל לא הפלת את עצמך, את נפלת כי דחפו אותך. אז מה את אומרת? מאיפה באה לך התחושה שאת עושה את זה? ככה זה נראה. ככה זה נראה.
היא מנסה להבין, כשהיא יושבת, סתם יושבת, יושבת ומתבוננת במשהו. מתבוננת, יושבת ומתבוננת, ופתאום בא לה כזה דחף פנימי שאומר לה, זוזי. היא מנסה להבין, מה זה הדחף הזה? מאיפה הוא בא? מי שלח אותו? היא חייבת להקשיב, לא חייבת להקשיב, יש לה בחירה, אין לה בחירה, רוצה להבין את זה. האם היא יכולה להגיד, לא בא לי לזוז ולהישאר במקום? לא. אה? לא. את בטוחה שלא? לא. אז אין לה בחירה בכלל? אלא. זה רובוט? כן, אנחנו סוג של רובוטים. למה סוג של? אנחנו לא בחרנו. תגידי לי, זה רובוט? מה? או שזה סוג של רובוט? זה רובוט, נכון? זה רובוט שאנחנו מתפעלים. אבל זה רובוט. כן. שאנחנו מתפעלים או שזה רובוט שרובוטים מתפעלים? שאנחנו יצרנו. פתאום יצרנו, חשבתי שאנחנו רובוטים. רובוטים לא יוצרים דברים. אמרת שאנחנו רובוטים, אז איך הגעת למה אנחנו יצרנו? כן, כי אנחנו היה לנו שליטה על הגוף כל כך. למה כל כך? לרובוט יש לי את החלקית, מה זה כל כך? למה את פתאום אומרת כל כך? או שיש לי... טוב, אנחנו שונים מדומה. במה אנחנו שונים? שיש לנו רגשות, יש לנו תחושות. איך את יודעת שאין לו רגשות ותחושות ורצונות? מה? איך את יודעת שאין לו רגשות? אני יודעת, אני בטוחה. איך? את בטוחה? כן. למה? ככה. אוקיי, הבנו. את אומרת, את רובוט, ככה תכנתו אותך לחשוב, ולרובוט הזה אין ולשלך יש. כן. אוקיי. לנו יש יותר, יש מכשור יותר... מתקדם. כן, וזה... למרות שמה שזה יכול לעשות, את לא יכולה לעשות. מה? אני לא רוצה לעשות. גם הוא לא רוצה לעשות במה שאת עושה. אני הייתי רוצה, כן, אני בטוחה. את הכיסא, למה הוא לא זז? הוא אומר, למה לי לזוז? שימה, מה זה ייתן לי? נכון. הוא טוב לאיפה שהוא, לא רוצה להיות כמוך. את אומרת לו, עזוב, אתה כיסא, אני אשב עליך. חבר אין בה, שבי עליי. את זו שמחפש את עצמה כל הזמן. אני אין לי בעל להישאר פה. אז אני יודע, בקשר שהיא חובה, אני חובה משהו לא בדיוק, אבל דומה. אני הסקתי לאשר. לא, בואי נדבר על זה בנפרד, אבל. לא, זה משהו שקשור לשאול את עצמך למה אתה עושה את הדברים. אוקיי. אז אני מרגישה המון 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 צמא וחוסר רצון לעשות דברים. אני רוצה, כאילו, אין לי חשק לעשות דברים כמו שהייתי... לפני. כן, לפני ש... אבל זה, ניקח את זה לכיוון אחר. זה לא לכיוון של בחירה חופשית. ניקח את זה, תכף תשאלי זה, ניתן לך תשובה אחרת, רובוט, ניתן לך זווית אחרת לעניין. אנחנו נכנסים פה למשהו ספציפי. זה השאלה שלך, יש תשובות יותר ברורות. אוקיי. תשובות שאפשר לתת תשובות יותר מלמעלה, לא צריך להיכנס פנימה מדי. אז אין לנו בחירה, אני לא חושבת שיש לנו בחירה לגבי... מה זה אני לא חושבת? אמרת אין לנו, אחר כך אני לא חושבת שיש לנו... אני יודעת. יש הרבה גרסאות, תראה, אין לנו, אני לא חושבת שיש לנו, אני יודעת שאין לנו, יש לנו חלקית, יש לנו יותר, אנחנו סוג של, אנחנו בדיוק ככה, אנחנו לא בדיוק ככה. תחליטי, מה נסגר איתך? מה את אומרת? טוב, תגלי. רק תנסי להבין מאיפה יש לך את הספק. למה יש לך את הספק? תשאלי את עצמך למה יש לי ספק. למה יש ספק? כי אם היית בתוכך בטוחה שאין לך בחירה, אז היית אומרת, מישהו עשיס לי את היד. מישהו גרם לי לדבר. מישהו גרם לי לנוע. אבל את לא באמת חובה את זה. אם מישהו היה תופס אותך ומושך אותך, גורר אותך ברחוב, היית אומרת, גררו אותי. אבל אם עכשיו את הולכת ברחוב, אני הולכת ברחוב. מה, את לא רואה שגוררים אותך? יכול שאת אומרת, זה כופל, גוררים אותך. עכשיו, השאלה היא, זה למה את לא חובה את זה? יכול להיות שבתוך תוכך, את יודעת את האמת, שהיא, שיש לך בחירה חופשית על הכל, ואולי בכלל אני יודעת שאפילו את אלוהים בכלל. אבל את כאילו משחקת אותו ראש קטן, בוא נגיד שאין לי בחירה, בוא נגיד שמישהו הכריח אותי, אבל בגלל שזה לא האמת, כי את זה אלוהים שבוחרת את הכל, לכן את לא מצליחה לשקר את עצמך, ולכן את לא מצליחה באמת לחשוב שאין לך בחירה.
לעומת זאת, יכול להיות הפוך, יכול להיות שבאמת אין לך בחירה בכלל, אבל פשוט לא נעים לך להודות שאין לך בחירה, או את לא רוצה להודות שאין לך בחירה, לכן את אומרת, לא, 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 זה אני עשיתי. שאלה היא, זה מאיפה בא לך הספק הזה? הספק, למה הוא שם? כשאת מזיזה את היד, למה יש לך את הספק? כאילו, אם את בחרת, אז למה את חובה שמישהו, שמשהו הכריח אותך? עכשיו, בשביל שישמע את זה אחר כך, אז בוא נחד יוצא. נגיד שמגרד לך הרגל, האם אתה חייב לגרד את הרגל או לא? עכשיו, אם כן, אז האם אתה באמת חווה את זה, כאילו מישהו תפס לך את היד ומשך לך אותה? לא,